ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם וישבתם על הארץ לבטח. אם תשמרו את החוקים ואת המשפטים, אז וישבתם על הארץ לבטח. יהיה ביטחון. לא תשמרו את החוקים והמשפטים, לא יהיה ביטחון. ובזאת אנחנו צריכים לדעת שהמצב הביטחוני בארץ ישראל בפרט ובעולם כולו בכלל הוא תלוי בזה. את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו. אם תעשו את זה וישבתם על הארץ לבטח, אז יהיה ביטחון. לא נגיע למצב כל כך חמור ונורא שיום יום אנחנו נתונים להתקפות של מחבלים בכל מקום בארץ ישראל וגם בעולם. זה המצב היום. והשם ינחם את המשפחות שיקיריהם נלקחו. לאחרונה בשומרון, בצומת תפוח, אנחנו צריכים לדעת שכולנו בסירה אחת. כל ישראל ערבים זה לזה. ואם לא ניתן ידיים אחד לשני, ונבטל ונזרוק את כל השטויות, כל המפלגות, כל האגו, אם לא נעשה את זה, לא יהיה ביטחון. הביטחון לא תלוי בצבא ההגנה לישראל. הביטחון תלוי בקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא נותן כוח לצבא ההגנה לישראל, אז יש ביטחון. ואם הוא לא נותן כוח, אז לא יהיה ביטחון. זוהי טעות לומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. יש לנו צבא טוב, יש לנו מערכת שריון, יש לנו מערכת מטוסים. זוהי טעות גמורה, טעות של גאווה והזיה, שקר. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה שקר. אנחנו תלויים לגמרי בקדוש ברוך הוא. ולא כדאי שנחכה ליום המוות בשביל לקלוט את זה, שאנחנו תלויים בו. בלוויות אנשים קולטים, אוי וי, יום אחד אדם מפסיק לחיות, קולטים פתאום שאנחנו תלויים בישות האלוקית, בהשם יתברך. האדם עם כל הגאווה שלו, מה הוא יכול לעשות? אם הקדוש ברוך הוא שולח לו איזה מחלה כזאת או אחרת, ימשיך להתהלל ולהתגאות במערכת הרפואה הנפלאה שלנו. הלוא אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עיר, שב שקד שומר. והכל תלוי רק בקדוש ברוך הוא. הוא מסתיר את עצמו, ולכן בעניין של מחלות הוא מתלבש במערכת הבריאותית. ובעניין של ביטחון הוא מתלבש בצבא ההגנה לישראל. אבל זה ההחלטות שלו והביצועים שלו. וכאן התורה אומרת, את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו. חוקותיי למעלה מהדעת. משפטיי בתוך הדעת, ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח, אז יהיה לכם ביטחון. כאשר כל איש וכל אישה ינטרלו את הגוי שיש בתוכם,
הגוי הזה שיש בכל אדם, זה הרצון לקבל. זה האגו של האדם, האהבה העצמית של האדם. כל אחד צריך לנטרל את הגוי שבו, בתוך מערכת העבדות להשם, בתורה ובמצוות. אם אנחנו נשתדל לנטרל את הגוי בתוכנו, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו בפנים ובחוץ. אבל אם לא נעשה את עבודתנו, אז לא יהיה ביטחון. ועד שלא נקלוט את הדברים האלה, לא יהיה ביטחון. צריכים להבין את זה, להפנים את זה, להפסיק להיות ילדים קטנים, ולדעת שהדברים תלויים בעבודתנו. להפסיק לחיות שקר והזיות. הארץ מלאה באלימות. אף אחד לא יודע שום דבר. כל אחד חושב על תועלת עצמו. יש לנו את הנכים, נכי צהל. ויש הלומי קרב שכבר שנים רבות נאבקים על הזכויות שלהם. למה האנשים ששרתו אותנו בנאמנות צריכים להיאבק על הזכויות שלהם? כי כשהם באים לוועדות בצהל, לא מאמינים להם. מראש סבורים שהם שקרנים שבאים לנצל את קופת המדינה. תוכיח שאתה לא שקרן. אדם שמסר את חייו ואת בריאותו בשביל עם ישראל, אומרים לו אתה שקרן, תוכיח שאתה לא שקרן. למה זה קורה? בגלל שכל המערכת רקובה. זה לא דווקא בצהל. כל אחד חי למען עצמו. וכשכל אחד חי למען עצמו, אז כל המערכת רקובה. אף אחד לא סומך על אף אחד. זה חוסר אמון מוחלט אחד בשני. אנחנו נמצאים בתוך ביצה של חוסר אמון, בתוך פלונטר של חוסר אמון. אז אף אחד לא סומך על השני. כמו ג'ונגל כזה. למשל באסון מירון. לא סומכים אחד על השני. כבר יש קולות שאומרים שהמשטרה עשתה את זה בכוונה. המשטרה בכוונה באה לרצוח יהודים. למה לחשוב כזה דבר? למה לחשוב שאנשים טובים? הרי השוטרים הם בני אדם כמונו, כמוכם. מתחת למדים יש נשמות. למה לחשוב כזה דבר? התשובה היא בגלל שכל המערכת מפורקת. זה מתחיל ממני. ממני זה מתחיל. כיוון שאני חושב רק על עצמי, אני לא בוטח באף אחד, לא סומך על אף אחד. אני מאמין רק בעצמי. ההפך מהרוח שהבורא רוצה כאן, ואהבת לרעך כמוך, זה מה שהוא רוצה. אז אנחנו חיים בהפך, אוהבים את עצמנו, סומכים על עצמנו, דואגים רק לעצמנו, אז הכל שחיתות אחת גדולה. אז לכן אדם הולך לרופא, הוא לא סומך עליו. לך תדע. מה הוא יעשה לי? כולם בגדר מושחתים. המערכת במצב נורא. וזה מתחיל ממני. כל אחד יתחיל לתקן את עצמו על ידי פנימיות התורה ועל ידי חוכמת הקבלה, אז נוכל להינצל. אם לא, אז רבותיי, המצב יהיה מאוד חמור. ולא כדאי שנצטרך לזה.
הדברים הם בידינו. אנחנו כולנו צריכים חינוך מחדש. בכל החזיתות, בכל המגזרים, כולנו. דתיים, חרדים, חילונים, כולנו צריכים ללמוד מחדש. מה זה בן אדם? מה זה יהדות? מה דורשים מהבן אדם? מההתחלה. ללמוד א' ב'. אם לא, אז בעל הסולם כותב בכל מיני נבואות שהמצב יהיה מאוד לא טוב. ה-45 קורבנות הללו במירון, והחייל היקר שנהרג בצומת תפוח, זה, כל יום יש משהו חדש, קורבנות חדשים, אנחנו רק מזדעזעים מהמספר 45 שבא עלינו בבת אחת. אבל כל יומיים יש עוד אחד או עוד אישה, שזה מצטרף להרבה יותר מ-45, רבותיי.